רבנו אומר, אמונה היא דבר גדול מאוד, ועל ידי אמונה חזקה אדם יכול לזכות לתיקון שלם בעולם הזה ולחיי נצח. מהי האמונה שרבנו מדבר? כמובן שיש לכל אחד מאיתנו מושג כללי בעניין האמונה, אבל קצת יותר בעומק הדבר, מה האמונה? האמונה מתחלקת לשתי דרגות, ושתי בחינות יש בעבודת האמונה. דבר אחד זה לדעת ולהשיב אל הלב שאין עוד מלבדו, שכל הפעולות, הוא פועל את כל הפעולות, עושה את כל המעשים, יוצר את כל היצירות, בורא את כל הנבראים. עצם העובדה שאדם יודע, וכל פעם מתחזקים אם בניסיונות שאנחנו עוברים, לזכור שיש בעל הבית לעולם, יש מנהיג לעולם, בשיחות חברים, בלימוד התורה שלנו, אנחנו לומדים את ענייני האמונה. על ידי זה אנחנו לומדים לאט לאט להכיר ולהשיב על הלב שלנו שיש מי שדואג ואחראי לעולם. העולם לא הפקר חס ושלום. יש בעל הבית, יש מי שמנהיג ומכוון את כל המאורעות וכל המעשים. זה נקרא המדרגה הראשונה של האמונה. וגם כשאדם זוכה להשיג שכל המעשים זה ממנו, והוא פועל את כל הפעולות, והוא בעל הכוחות כולם, עדיין יש קומה שלמה, עבודה שלמה של ניסיון. ומהו? גם שאנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל, האם אנחנו מאמינים ומקבלים שכל מה שהוא עושה הכל לטובה? האם אנחנו רואים ומרגישים שכל מה שהשם עושה הכל לטובה? אומר הרב דסלר בספר מכתב מאליהו, כשאנחנו נופלים לכעס ולעצבות, זה מגלה שעדיין אנחנו לא במדרגה לדעת שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לטובה. ויש עבודה גדולה מאוד להתבונן, וגם כשלא נעים לנו, גם כשאנחנו לא מצליחים, לדעת שהקדוש ברוך הוא עושה את זה לטובתנו. וזה צריך הרבה לימוד והרבה תפילה והרבה בקשה, לבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא, תעזור לי לראות איך שאתה עושה את הכל לטובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.